בשם השם נעשה ונצליח. אנחנו נמצאים עכשיו בפרשת נוח. השבוע אנחנו נעסוק בעניין מאוד עמוק ורציני, כמו שאמרנו שבוע שעבר. אנחנו בסייעתא דשמיא כל שבוע נדבר בעניין מסוים בפרשת השבוע, נפתח אותו לעומק ונוציא ממנו כלים, שיהיה לנו כלים לכל השבוע ובעזרת השם לכל השנה כולה. אנחנו יודעים שהיה דור המבול, דור שכביכול הכיס את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מצווה שנוח יבנה תיבה. נוח יבנה תיבה ובמשך הוא יבנה תיבה במשך הזמן הזה של הבניין של התיבה, אולי אנשים ילמדו, יבינו ויראו את התיבה ויחזרו בתשובה. ככה אומר רש"י אומר, הבניין של התיבה לקח 120 שנה. אומר רש"י הקדוש, עשה לך תיבת עצי גופר, קינים תעשה את התיבה. אומר רש"י, הרבה רווח והצלה לפניו. ולמה הטריחו בבניין זה? הרי הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת יכול לבנות תיבה, יכול לעשות את זה בזריזות. אומר רש"י, כדי שיראו אנשי דור המבול עוסק בה 120 שנה, ושואלים אותו, מה זאת לך? והוא אומר להם, עתיד הקדוש ברוך הוא להביא מבול על העולם, אולי ישובו בתשובה. טוב, אז זה בעצם הזמן שלקח 120 שנה נוח בנה תיבה. וידוע, בתחילת הפרשה כתוב, אלה תולדות נוח. אומר רש"י, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח, כל שכן שאילו היה בדור צדיקים, היה צדיק יותר. ויש שדורשים אותו לגנאי. לפי דורו היה צדיק, ואילו היה בדורו של אברהם, לא היה נחשב לכלום. זאת אומרת, יש שהיו דורשים אותו לשבח, היה צדיק בדורותיו, וברור שאם הוא היה בדורות אחרים, הוא היה יותר צדיק, אבל יש שדרשו אותו לגנאי, שאילו הוא היה בדור של אברהם אבינו, הוא לא היה כל כך צדיק. ולכאורה צריך להבין כאן, מה פשר העניין הזה? למה לדרוש אותו לגנאי? מה פתאום שנבוא ונדון את נוח, אם הוא היה בדור של אברהם אבינו, מה היה קורה? עכשיו, בדור שלו עצמו הוא צדיק, תדרוש אותו לשבח. מה פתאום להגיד, אילו היית בדור של אברהם, מה ההשוואה הזאת לדור של אברהם? ממתי אנחנו מחשבנים בן אדם ואומרים לו, אם היית בדור מסוים, אז היית אולי צריך להיות יותר, אז לכן כבר בדור שלך עכשווי נדרוש אותך לגנאי. זו שאלה שצריך להתיישב בה וצריך להבין מה פשר הדרשה הזו. וביותר מזה, יש כאן דבר שצריך להבין אותו. נוח בעצם היה איש צדיק תמים, היה בדורותיו. הקדוש ברוך הוא בחר את נוח שהוא ימשיך בעצם את כל הבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא בריאה שלמה, אנשים, נשים, ילדים, חיות. הבן אדם שנבחר בבריאה להמשיך אותה זה נוח, בלעדיו לא היה בריאה. הקדוש ברוך הוא היה מוחק את כל היקום. והקדוש ברוך הוא בחר שנוח ייכנס לתיבה, ובזכותו יימשך כל הבריאה כולה. אז אנחנו מבינים שנוח גדול וצדיק, שהקדוש ברוך הוא בחר בו. אנחנו ממשיכים להפטרה של השבוע, ויש שם פסוק שהוא תמוה ביותר וצריך ביור גדול. אומר הפסוק בישעיה, כי מי נוח זאת לי, אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ, כן נשבעתי מקצוף עלייך ומגור בך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נשבע שיותר הוא לא יביא את המבול. הוא יותר לא יביא את המבול. איך הפסוק, איך הנביא בוחר לקרוא למבול,
הוא קורא למבול מי נוח. לכאורה, זה פלא מופלא. ככה קוראים למבול מי נוח. תקרא לזה מבול, תקרא לזה המים של מי חמאס, מי דור המבול, מי נוח כביכול, כל המבול, כל מה שקרה בזמן המבול, קוראים לזה מי נוח. מה פתאום? נוח הפוך, נוח הציל אותנו מהמבול. נוח המשיך את הבריאה, נוח הציל אותנו. ואילו כאן הנביא קורא לו מי נוח, כי מי נוח זאת לי אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ. איך אפשר לקרוא למבול, לקרוא לכל הגזרה הנוראה שהייתה על שמו של נוח? זה דבר שצריך הבנה גדולה. כמובן שאנחנו לא, הכל זה לפי מה שאנחנו יכולים ללמוד מזה, מה שאנחנו יכולים לקחת, הכל זה לפי הדרגות הגבוהות של הצדיקים, אבל רוצה להגיד מה שכתוב בספרים ומה שאנחנו יכולים ללמוד מזה. כביכול היה תביעה מסוימת על נוח, כן? היה תביעה מסוימת. אילו היית בדור של אברהם, מה הכוונה אילו היית בדור של אברהם? אם היית לומד מדרכיו של אברהם, זה הכוונה. מה הפשר? אברהם אבינו כתוב, והייתה אשל. מה הכוונה? הוא בנה אוהל, ועם האוהל הזה הוא החזיר רבבות בתשובה. כמו שכתוב במדרש, הוא בנה אוהל עם 4 פתחים, אנשים היו נכנסים, אוכלים ושותים, ואז אברהם אבינו היה מדבר איתם ומפתה אותם לברך, ממי אכלתם, ממי שתיתם, משל הקדוש ברוך הוא, תברכו, אתם לא רוצים לברך, אז תשלמו. ככה אברהם אבינו היה מדבר איתם, והיה מחזיר בתשובה רבבות של אנשים. נוח לעומת זאת, רבותיי, נוח בנה תיבה 120 שנה, תחשבו מה זה. 120 שנה אתה בונה תיבה. אתה לוקח, אנחנו בונים סוכה, כמה ימים, מרישים את כל האזור, כולם, יש תכונה גדולה, יש סוכות, בונים סוכה. נוח בנה תיבה 120 שנה. הוא הביא את הקרשים, הוא הביא את כל מה שצריך, את הציפויים, את כל מה שהיה צריך לתיבה. זה היה עסק גדול, 120 שנה לבנות תיבה. אף אחד לא יכל לפספס את התיבה שבו נוח בנה, וזה המטרה, כמו שראינו, של הקדוש ברוך הוא. ככה הקדוש ברוך הוא רצה, שכולם יבינו ושכולם יכירו שיש פה תיבה. בשביל מה? כי יש מבול. הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו, ואם לא, הקדוש ברוך הוא משחית את הארץ. ככה נוח דיבר, אנשים באו, שאלו אותו, מה קורה פה? יש מבול, מה זה מבול? למה? מה עשינו? למה אתה בונה תיבה? והמטרה של נוח היה להסביר ולהבהיר לכל השואלים מה קורה כאן. 120 שנה נוח בנה את התיבה, 120 שנה של שאלות, של אנשים שבאו והסתכלו והבינו, ושום בן אדם לא חזר בתשובה, שום בן אדם לא נכנס עם נוח לתיבה. יש כאן איזשהו מין תביעה מסוימת, כמובן, כמו שאנחנו אמרנו, בגבהים הגדולים של נוח, כנראה היה פה איזו תביעה מסוימת. אם היית בדור של אברהם, אם היית מבין איך אברהם אבינו לא רק דאג כביכול לעצמו, למשפחה שלו, אלא הצליח להחזיר בתשובה את כל הסובבים אותו, אז תבין, זה כביכול התביעה, זה כביכול התביעה. 120 שנה בנית תיבה ולא הצלחת לסחוף אחריך שום אדם, יש פה איזו תביעה מסוימת. אבל מוריי ורבותיי, באמת צריך להבין מה באמת הנקודה. בנית תיבה, הצלחת זה, כמו שאמרנו, זה סחף כל כך הרבה אנשים, אנשים הסתכלו על זה, אנשים שאלו, מה באמת התשובה? למה, איך זה יכול להיות שנוח באמת לא הצליח?
אברהם אבינו הצליח, רבבות של אנשים חזרו בתשובה. איך נוח לא הצליח? התשובה לכך היא תשובה אמיתית ונכונה. יש הפסוק זין כתוב, ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה מפני מי המבול. אומר רש"י הקדוש, אף נוח מקטני המנה היה, מאמין ואינו מאמין שיבוא המבול, ולא נכנס לתיבה עד שדחקו המים. מה כתוב כאן ברש"י? אומר רש"י הקדוש, נוח היה מקטני המנה, מאמין ואינו מאמין, ולא נכנס לתיבה עד שדחקו המים. זאת אומרת, נוח בעצמו לא נכנס לתיבה. אתה בנית תיבה, 120 שנה בנית תיבה, אתה לא נכנס לתיבה, אומר רש"י, נוח לא נכנס לתיבה, עד שמה? עד שהגיעו המים ודחקו אותו לתיבה, והכניסו אותו כביכול בכוח לתיבה. כתוב כאן דבר יסודי מאוד. נוח, כמו שרש"י אומר, מקטני המנה, הוא עצמו לא האמין ב100% שיהיה מבול. בנית 120 שנה, טוב, הקדוש ברוך הוא אמר לבנות, בניתי. אבל נוח בעצמו לא חי, לא הרגיש את מה שהוא עושה. וכשבן אדם, כשנוח לא הרגיש ולא חי ולא האמין ב100% במה שהוא עושה, הוא לא יכול להקרין, הוא לא יכול להשפיע, הוא לא יכול להועיל ולפתות אנשים להאמין במה שהוא לא מאמין. וזה אולי התביעה המסוימת שהייתה פה. היה פה איזו תביעה שאם אתה היית מאמין ב100% שיהיה מבול, היית מאמין במה שאתה עושה, אז ודאי שהיית יכול גם לסחוף אחרים איתך. ויש פה באמת מסר עצום לחיים שלנו. אנחנו רוצים להשפיע, קודם כל להשפיע על עצמנו, רוצים להשפיע על הילדים שלנו, רוצים להשפיע על הסובבים שלנו. הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם כבנייה של טבע, הוא שם אותנו בעולם כשהסובבים, כשהילדים שלנו, כשהסובבים אותנו יבינו מהדרכים שלנו, ממה שאנחנו עושים, שילמדו, שיגדלו, שיתחנכו. אבל כתוב כאן דבר יסודי, שהאדם רוצה להשפיע על הסובבים שלו, הוא חייב להאמין ב100% במה שהוא עושה. אדם לא יכול להשפיע כלום על הזולת אם הוא לא ירגיש, אם הוא לא יבין, אם הוא לא יאמין במה שהוא עושה. אם אדם חי את התורה שהוא לומד, את המצוות, את התפילה, אז אפילו אם הוא לא יחנך, זה עצמו יקרין הלאה, יקרין לילדים שלו, יקרין לסובבים שלו. אבל כשבן אדם לא חי את זה ב100%, הוא עצמו בקטני המנה, אולי אני לא עושה ב100% את מה שמוטל עליי, אולי אני לא ב100%, אולי אני אדם שלא חי את זה ב100%, אז גם אם הוא יחנך, גם אם הוא יסביר, גם אם הוא יבעיר, זה לא יעזור. לא יקלט שום דבר אם אדם לא מאמין בזה. וזה בעצם מה שאנחנו יכולים לקחת מהפרשה, מנוח. נוח מקטני המנה היה. למה? אומר רש"י, הוא עצמו לא נכנס. כשאדם בונה 120 שנה תיבה, והוא עצמו לא מאמין בזה, אז 120 שנה לא יעזרו להכניס אפילו אחד לתיבה. כי כשאתה לא חי את זה, כשאתה לא מחובר ב100% לזה, אתה לא יכול להשפיע. כמו שאמרנו, אם אתה רוצה להשפיע, אם אתה רוצה קודם כל על עצמנו, אתה צריך להאמין ולהבין שמה שאני עושה, זה המטרה שלי בעולם, זה העומק, זה הרצון הכי גדול של בורא עולם ממני. כשאדם חי את זה, כשאדם מבין את זה, הוא יכול להשפיע עלינו. אבל יש פה עוד איזה דבר שאפשר להוסיף כדי להשלים את העניין הזה. ידוע מה שכתוב בספרים הקדושים, שמכל הנושא הזה
של התיבה של נוח, מכל הנושא הזה של המבול והתיבה, לקחו את זה למשל לחיים שלנו בעצמנו. אדם, כל בן אדם, יש מסביבו מבול, יש מסביבו עולם שלם, עולם של יצר הרע, יצר טוב, מושך לכאן, מושך לכאן, הוא נמצא בעולם חומרי, עולם מאוד גשמי, והוא רוצה, אנחנו רוצים להצליח את זה, רוצים להצליח את העולם, ומתוך העולם הגשמי להוציא את הקדושה, להוציא את הרוחניות. ואנחנו אומרים לעצמנו הרבה פעמים, איך אפשר להגיע לזה? איך אפשר להצליח, להינצל מכל העולם הזה, מכל העולם הגשמי, ולהגיע למקום רוחני, להיות שקועים בתורה, להיות שקועים במצוות, להרגיש ולהאמין ב100% את מה שאנחנו עושים. התשובה היא שאדם צריך לדעת, כמו שכתוב, יש בכל אדם איזושהי תיבת נוח, איזושהי נקודה אמיתית שהיא חלק אלוקא ממעל, היא החלק של הקדושה, היא חלק שמחובר לקדוש ברוך הוא כביכול, והחלק הזה הוא טהור, החלק הזה הוא קדוש. רק שהרבה פעמים אנחנו לא נכנסים לתיבה, אנחנו מחכים שידחקו אותנו לתיבה, אנחנו מחכים להיכנס לתיבה בכוח, וזה המסר שלנו פה. כל בן אדם יש לו את התיבה הזאת, יש לו תיבה שהיא סגורה, ששום חיצוני, ששום דבר גשמי לא יכול להיכנס לתיבה הזאת. רק מה הקדוש ברוך הוא אומר, תיכנס לתיבה, תיכנס לתיבה, וכשאתה בתוך התיבה הזאת, תאמין שיש לך נקודה שהיא בעצם, היא תיבת נוח, היא דבר שהוא סגור, שכשאתה תיכנס אליו, אז אתה תהיה מחובר לקדוש ברוך הוא ב100%. וכשאדם נכנס לתפילה, כשאדם נכנס ללימוד, כשהוא עושה איזה מצווה, הוא צריך לדמיין, אני עכשיו, יש לי מקום בתוכי, שהוא התיבה שלי, הוא המקום שאיתו אני מחובר לקדוש ברוך הוא. נכון, יש את החיים, יש את כל הסובב אותנו, אבל אני רוצה דווקא להיכנס לתיבה הזאת, להיות מחובר לקדוש ברוך הוא ב100%. וכשאדם חושב את זה ומאמין בזה, שיש לו אפשרות להיות קשור, גם אם בכל היום אולי לא קשור לקדוש ברוך הוא, אולי מחובר לעולם, מחובר לזה, אבל לפחות בתפילה, לפחות בלימוד, לפחות באיזשהו מצווה, הוא קשור, אז הוא מחובר, הוא מוגן כבר מפני כל החיצונים. וכשאדם נכנס לתיבת הנוח, אז הוא מחובר לקדוש ברוך הוא. וכמו שאמרנו, כשאדם מאמין ויודע ומכיר בעצמו שמה שהוא עושה זה 100%, זה באמונה שלמה שזה רצון של הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול להשפיע, אז הוא יכול להוציא את זה. צריך לדעת שאדם אומר הרבה פעמים, אנחנו אומרים לעצמנו, מי אנחנו? איך אנחנו יכולים להשפיע על השני, להשפיע על הזולת? מי אנחנו? אנחנו אנשים קטנים, אנחנו חיים לעצמנו, אנחנו אנשים שבקושי אנחנו משפיעים על עצמנו, איך אנחנו משפיעים על הזולת? אבל אדם צריך לדעת שלא ככה. לפעמים הקדוש ברוך הוא שם בן אדם במשפחה, בסביבה, שמה שרוצים ממנו זה שהוא יקרין לסביבה. הוא לא צריך לעשות מעשים בפועל, אבל עצם היותו עובד את הקדוש ברוך הוא ברצינות, בשמחה, זה עצמו מקרין. אדם, כמו שכתוב, הקדוש ברוך הוא אמר לירמיה, אל תאמר נער אנוכי, אסור לבן אדם לומר, אני נער, אני לא משפיע על הזולת, לא. כל בן אדם יש לו אפשרות להשפיע בעצם זה שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא, עצם זה שהוא חי בעולם הזה, והוא מחובר לתיבה שלו, הוא נכנס לתוך התיבת נוח ועוסק בקדושה, עצם זה הוא
משפיע, גם אם הוא לא מדבר, גם אם הוא לא מוציא את זה החוצה, הוא משפיע. החינוך הכי גדול שבן אדם יכול לתת עבור המשפחה שלו ועבור הסובבים שלו, זה הדוגמה האישית. כשאדם חי בדוגמה אישית, שהוא מחובר, שהוא לומד, והוא מבין שאני לומד אז אני עוסק בתורת השם, כשאני מתפלל אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כשאני מניח תפילין אז אני קושר את עצמי כביכול עם התורה הקדושה, עם המצוות, עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם מאמין בזה, אז הדוגמה האישית שלו היא אחרת. כשהדוגמה האישית היא בצורה כזאת של הקרנה, של ההבנה ושל אמונה במה שאתה עושה, אז גם אם אתה לא תעשה, גם אם אתה לא תדבר, אתה תשפיע. וזה מה שאנחנו יכולים לקחת מהפרשה הזאת. ואנחנו צריכים לזכור את זה, אנחנו נכנסים עכשיו לזמן חורף, זמן של בעזרת השם שיהיה זמן של עלייה. אנחנו צריכים לזכור את העניין הזה, שהתביעה המסוימת שהייתה על נוח, זה שהוא בעצמו היה מקטני המנה. לכן, גם אם עשית משהו 120 שנה, אתה לא יכול לסחוף אפילו אחד. אבל כשבן אדם חי בעולם הזה, והוא מאמין, והוא מחובר למה שהוא עושה, עצם זה שהוא מחובר, הוא מקרין דוגמה אישית. והדוגמה האישית הזאת היא מקרינה ותקרין בעזרת השם, ותעזור לכולנו להשפיע ולעשות קידוש שם שמיים בעולם.